אנחנו רוצות לאחל לך המון מזל טוב. המון בריאות, אושר, שמחה. את ילדה חמודה, מיוחדת ויפהפייה. המון הצלחה בלימודים, שיהיה לך כיף בכל מה שתעשי, אוהבות לי ו... שלום ליהי, מזל טוב לבת המצווה שלך, שיהיה לך כיף בשמחה, אוהבים אותך, שיהיה לך כל החיים טוב ושמח, וכל מה שתרצי לעשות תעשי, אוהבים אותך. קשה מאוד להוסיף משהו למה שאמרה סבתא, ליהי. אני רוצה שתדעי שאנחנו אוהבים אותך, ושאנחנו מאוד שמחים להיות בבת מצווה שלך, ילדה גדולה, בחורה, ואנחנו מאחלים לך באמת הרבה הרבה אושר. ליהי, נכדתנו הבכורה, אנחנו מתרגשים מאוד לברך אותך בגיל הבת מצווה. בשנה האחרונה ראינו אותך הופכת לנערה צעירה ובוגרת, וגם אחות אחראית. דואגת ומטפלת עם הרבה ידע ואהבה. אנחנו מאחלים לך מכל הלב להמשיך לגדול ולפרוח ולהגשים את חלומותייך ולהצליח בלימודים. תמשיכי לטפח את תחביב האפייה והבישול שאת כל כך אוהבת ותצליחי. ואז לקינוח ליהי היקרה, שהשם ישמור אותך מכל צרה, ושתלמידי להבחין בין הטוב והרע, ובכל אשר תלכי, יהיו איתך הברכה והצלחה. היי, ליהי היקרה, מזל טוב לבת מצווה, שיהיה לך הרבה אושר ואהבה, ותהיה ילדה מקסימה וחמודה כמו שאת. אמרו לי שאת מהממת, ושיהיה לך הרבה בכיף, את מקבלת במתנה, לא תאמיני, את המטף, כיבוי אש הזה. יש פה מטף, והמטף הזה בדרך אלייך. במידה ותצטרכי מטף בחנוכה, מישהו ידלק איזה חנוכיה לידך, אז יהיה לך מטף. מטף זה לכיבוי אש.
שלך הרבה אושר ואהבה, וביי. שלום, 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 שלום לך, ליהי. שמעתי שאת חוגגת בת מצווה, אז המון מזל טוב, רק אושר, בריאות, שמחה, כיף ואהבה. תשקיעי בלימודים, זה חשוב. שמעתי שאת אופה, אז תמשיכי להיפות, ותכני לי עוגה למולדת לי יש בחודש הבא. אז נשיקות והמון המון אהבה. אהלן, ליהי. שמעתי שאת חוגגת בר מצווה. בת מצווה. כאילו, את בת. בנים חוגגים בר מצווה, ובנות בת מצווה. שכחתי כבר. מאחל לך המון המון מזל טוב, אושר, בריאות, נחת. תהני מכל רגע, כי השנים עוברות, ואז נהיה יותר טוב. מזל טוב, מותק. אלן לי, מה קורה? טוב, אז סיפרו לי שאת ילדה חמודה ומקסימה ומהממת, וגם סיפרו לי שאת חוגגת בת מצווה. אז אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב, שתגשימי את כל המשאלות שלך, ואם תצטרכי לבחור בחיים שלך בין להיות קוסמת או אופה, אז תלכי על האופה, כי להיות בתוך קוביית קרח זה ממש ממש לא נעים, תשמעי לי, אני יודע. אז בהצלחה בקריירת הבישול, ומזל טוב לבת מצווה, ממני חזידי. ליהי, מזל טוב, שתמשיכי להיות אחות ממש טובה ודואגת ומצחיקה ונחמדה, ושתהיה לך בת מצווה שמחה ושיהיה לך מלא חברים, ותמשיכי להיות כמו שאת, שתצליחי בכל החיים שלך ובכל מה שתעשי, ומזל טוב ובת מצווה שמחה, ותמיד תמיד יהיה לך חיוך על הפנים ואל תהיה עצובה. למי יש יום הולדת השבוע? ללילי. נכון. מי זאת לילי? זאת אמא שלך? אחותי הגדולה. יפה. ובת כמה לילי? אופיר שב ליד עומר. 12. בת כמה ליהי? 12. נכון. ומה אנחנו מאחלים לה ליום הולדת, אופיר? פלטו. יפה. ומה עוד נאחל לה, עומר? שתהיה אותה מתפרחים יופים. מקסים. מה עוד? שתהיה? שמה? ובריא? עוד. אופיר, מה אתה רוצה לברך? מה אנחנו עושים ללי? מסי? מסי? בא! נכון. ומה נברך את לי ליום הולדת? מזל טוב. איזה יופי. ומה עוד? לי יקרה, את חוגגת היום בת מצווה, וקשה לנו להאמין שעברו כבר 12 שנה מהיום שנולדת. אנחנו מאחלים לך שתמשיכי להיות ילדה נהדרת, שתהיי תמיד בשמחה, באהבה, בצחוק, מוקפת חברים, בריאה כמובן. תמשיכי להיות ילדה נהדרת ואחות נהדרת. ועם אבא ואמא. Just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.